אני אומר, במלחמת 73, כשהמצב בגולן לא היה ברור ודי מתוח, אז ישראל בא אל המשרד, ישבנו לדבר, והוא אומר, בוא נלך לאכול, אני רוצה. כשהיה אוכל, היה מעלה מחשבות חדשות. אמרנו, בואו, בסדר. אנחנו מתכוננים לרדת, אני מקבל טלפון מגולדה, שמבקשת שיבוא ל5 דקות אליה למשרד. המשרד שלנו היה 200 מטר אז הוא אומרת, במקום שתחכה פה, בואו, זה 5 דקות, בואו תעלה איתי שם, תחכה לי שם, ונלך משם, חבל על כל זמן, אני לא רוצה לחזור הנה. טוב, אז אנחנו עולים לבניין הגדול שם, ויש שם מסדרון עם כמה ספסלים, מסדרון ארוך מאוד, ויש שם כניסה למשרד של גולדה, והוא נכנס ואני נשאר מחכות. אני מחכה 5 דקות. זאת אומרת, הוא נכנס להתייעצות, זה לא ישיבת ממשלה. לא, להתייעצות, הוא אמר לו 5 דקות של התייעצות, גולדה רוצה אותו. היא לא אמרה לו בטלפון כמה יהיו נוכחים וכדומה. ואני רואה 5 דקות, 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, חכה, אין קול ואין קשב, ואז אני רואה אחרי זה 40 דקות, שבא מכיוון אחר של המסדרון, שם היה לו המון כניסות, שלהבת פרייר, שהיינו ידידים גדולים. והוא התקרב אליי, ואני רואה שפתאום הוא רואה אותי יושב, הוא מתכוון לכיוון שלי, לא אליי. אז הוא נעצר, ובמקום לגשת אליי ולשאול מה נשמע וכדומה, הלך וישב שם על ספסל רחוק. עכשיו, זה קצת התמיע אותי בחופש. שלהבת ואני היינו ידידים, ותמיד דיברנו ונפגשנו בשמחה. ופה, אני ראיתי איך שהוא נעצר כשהוא ראה אותי. זה לא... אבל שתקתי. אז הוא ישב, זה 4 ספסלים ממני, ואני ישבתי ומחכים. אני חושב שזה לקח סוף שעה. בסוף הדלת נפתחת, וישראל יוצא, והדלת שנפתחה הייתה ממול הספסל שישבתי. הוא חוצה את המסדרון, כאילו, לכיוון שלי, ובאמצע המסדרון הוא מביט הצידה, הוא רואה את שלהבת, ואז הוא אומר לי, שיני, חכה רגע. עוד רגע. שכחתי משהו, אני צריך לסדר, עשה תפנית, וחוזר חזרה לחדר. שיש שם איזה 2 דקות, ויוצא, אנשים בוא חכה רגע, אנחנו עומדים שם במסדרון, ואז יוצא מהחדר המזכיר הצבאי של, מה שמו חבוב? ישראל ליאור של גולדה, וניגש לשלהבת, וקורא לו להיכנס. אז הוא אומר לי, שיני, עכשיו אנחנו יכולים ללכת. והלכנו, הוא היה תשוש מרבן, עכשיו אני מת מרבן, אל תדבר איתי שום דבר, קודם כל נאכל. ישבנו בשקט, אני אמנם הייתי קצת חסר סבלנות, אבל שתקתי, עד שגמרנו את הסטייק ואת הזה, ואז הוא אומר לי, תשמע, דבר כזה עוד לא היה לי. ואז הוא מספר למה זה התארך ב5 דקות. מתברר שקראו לו, היו ידיעות לא טובות מהגולן, שהסורים מתקדמים ואנחנו לא מצליחים לעצור אותם וכדומה, ובפגישה היה גולדה, יגאל, דדו, משה דיין וגלילי. ואז הוא מספר שדדו סיפר את המצב, וישב
ישבו, ואז החליטו בעצם שישלחו את בר לב. זה לא להחליף, אבל בעצם לעודד את, מה שמו היה מפקד בצפון, גם כן מהפלמ"ח. חכה. להיות יחד עם חכה. הם היו חברים, אז לא פחדו מהמשמעות של העניין, אבל הייתה הרגשה קשה, אבל... ואז הוא אומר, ישבנו, התווכחנו על העניין וכדומה, היו בעיות עם בר לב, שהוא שר וצריך היה להתפטר וכל מיני דברים. ולקראת הסוף זה התארך, יש כל הזמן ידיעות שהמצב לא טוב, מטלפנים לדדו מהבור, שרוצים אותו שירד, יש חדשות מהגולן, חדשות לא טובות. ואז הוא יורד, והם נשארו ככה, ואז אומרים, טוב, זהו, גמרנו, והם מתכוננים ללכת, ואז הוא אומר, משה דיין מגיע לדלת, ומחזיק את היד כבר על הבריח להוריד, הוא אומר, כן, עיקר שכחתי, חשבתי שמכיוון שהמצב, אנחנו שמענו עכשיו חצי שעה את דדו, המצב הוא רע מאוד, שכדאי, היות ולא יהיה לנו הרבה זמן והרבה אפשרויות, שכדאי יהיה שנכין להפגנה, גם להפגנה, גם אופציה גרעינית. ולכן הוא אומר, אני, כדי להיות, שלא להפסיד זמן, החלטתי עוד לפני שבאתי הנה, להזמין את שלהבת פרייר, הוא מחכה בחוץ, הוא ידע שהוא מחכה בחוץ, ואם את תאשרי שהוא יעשה את ההכנות הדרושות כדי שאם נחליט להפעיל, אז נוכל תוך כמה דקות להפעיל, ולא שאז נחפש חצי יום לעשות את כל ההכנות לקראת העניין. אז משה דיין אומר, כדי לחסוך כמה שעות של הכנה, יכול להיות שהזמן יהיה דוחק, הוא חיכה שדדו ילך, הוא יכול היה להתחיל מהתחלת הסיום, הוא חיכה עד הסוף, דדו הולך, הוא רצה לשוות לעניין איזה דבר לא חשוב, כי זה בסוף, וזה, אני הולך כבר, אבל זה רק בעצם להכין להיקון. אנחנו לא עושים את זה. או שזה דבר מאוד פוליטי ולא דבר צבאי, וזה אנשים... לא, בלי קשר, הוא חשב שאולי דדו בצדק היה מתנגד לזה. הכי טוב להציג את זה כדבר משני ולא לעשות דרמטיזציה, ואז תהיה בעיה. ואז גם יגאל וגם גלילי נדלקו. אז רק רגע, זה אומר, אני מציע שנעשה את כל ההכנות. לא, הוא אומר שאני הבאתי אותו הנה, כדי שאת תקראי לו ותתני לו הוראה להכין. זאת אומרת, הוא הבין שאת ההוראה הזו צריכים שניהם לתת. הוא כאילו כן רצה לתת לו, לא אי אפשר להבין בדיוק, נתנו לו. ואז יגאל וגלילי התנערו וזעקו נגד העניין הזה, אמרו שאנחנו יכולים לעצור ונעמוד, שבעצם המילואים שלנו רק בדרך לגולן, ויחסי הכוחות השתנו מהירות רבה, ולא צריך לעשות פאניקה, ואם נעשה את זה בכלל, זה הסוף של העניין. וגולדה, אחרי ששמעה, קיבלה את הדעה ואמרה, תשכח מזה. עם המילים האלה? עם המילים האלה, תשכח מזה. זה דיין? כן. זה גם גלילי אמר, צריך לשכוח מזה. אנחנו נלחם קונבנציונלי, בלי שום שיתוף גורמים אחרים, ישירות או בעקיפין.
אז דיין כל הזמן מחזיק, גלילי אומר לי, כששמתי לב, הוא מחזיק את היד על הדלת, כאילו זה בכלל שיחת רעים כזו. טוב, אם זה מה שאת אומרת, אני מקבל, אני הולך. אבל לא שהוא שוכנע, הוא אמר בשביל שהוא לא שוכנע, אבל אם גולדה לקח את החיות, שבשום אופן, הוא לא אמר שאני אגיד לשלב את מה. ואז כך זה נגמר, הוא יצא דלת אחרת שם, המון דלתות לצאת לכל מיני כיוונים, לא הסדרון הזה. ואז כשגלילי יוצא, והוא רואה את שלהבת שם, אז רק הוא אומר לי, סליחה. הוא אומר, אני פחדתי שהוא לא יגיד לו. ואז חזרתי, אמרתי לישראל ליאור, תשמע, משה דיין יכול לשכוח להגיד לו שלא לעשות. תקרא לו, ושגולדה תגיד לו בעברית פשוטה, שישכח מזה. ולכן הוא לא הלך לאכול לפני שהוא קרא לו, הוא ידע שגולדה תגיד לו, אז הוא היה שכח. כי משה דיין יכול היה לשכוח להגיד לו שבינתיים לא רוצים את זה, שיכבח לנו. זה נושא. אתה